המכובדים ולכל האורחים. שמי איילת כהן, אני מנכ"לית מועצה אזורית חבל מודיעין, ואני גאה להיות פה הערב. אני גאה לעמוד פה היום, ביום כ"ט בנובמבר, היום שבו אישרה עצרת האומות המאוחדות את תוכנית החלוקה של ארץ ישראל, שגובשה בוועדת אונסקופ של האו"ם. הצבעת העצרת היא זו שסללה את הדרך להקמת מדינת ישראל. אני מתכבדת להזמין את מנחה הערב, מר דוקטור חיים מייקליס, סגן יושב ראש ארגון העגלה. ההגנה, בבקשה. ערב טוב. נבקש רק לדומם את המכשירים הניידים כדי שנכבד את הערב הזה. כבוד ראש העיר פתח תקווה שאמור להגיע עוד רגע, כבוד ראש המועצה האזורית חבל מודיעין מר שמעון סוסן, כבוד מנכ"ל המועצה הארצית לשימור אתרי מורשת מר עמרי שלמון, כבוד יושב ראש ארגון חברי ההגנה בפתח תקווה עורך דין אלי אשרי, ותיקי לוחמי ההגנה שיושבים איתנו כאן, הנוער, בני הנוער ממושב מזור וממושב נחלים שמכבדים אותנו כאן, לטעמי, הערת אגב, החבורה הזו זו החבורה כמעט הייתי אומר הכי חשובה פה, כי אם הם פה אז יש עתיד למורשת של כ"ט בנובמבר, של ההגנה, של כל ההיסטוריה שלנו. לכן מאוד מאוד חשוב שהם יהיו פה, והם ראויים למחיאות כפיים. להוציא את הנוער היום מהמסכים זה קשה, ומי שהוציא אותם, כל הכבוד. זו השנה ה-27 שאנו, חברי ארגון ההגנה, מקיימים את הטקס הזה שבו אנו מציינים בשמחה את החלטת עצרת האומות המאוחדות על הקמת מדינה יהודית בארץ ישראל, אך גם מציינים בעצב את פרוץ מלחמת העצמאות שהחלה כאן, במקום הזה בו אנחנו עומדים. הטקס לאורך השנים היה צנוע. הוא התקיים על המדרכה בתחנת האוטובוס ממול מעבר לכביש בחזית תחנת הדלק. שכן, שם היה מוצב השלט הקטן שהעיד על כך שכאן פרצה מלחמת העצמאות. בשנים האחרונות, עם הקמת האנדרטה הנוכחית הזו שאנחנו רואים אותה לפנינו, על ידי משרד הביטחון, העתקנו לפני 5 שנים את הטקס לכאן, שכן הוכשרה כאן רחבה וצבו תרנים, והשטח הוכשר הן לקיום הטקס והן לביקור מטיילים המעוניינים ללמוד על הימים ההם. על קיר הכניסה של האומות המאוחדות, זה המוסד הבינלאומי שהחליט על הקמת מדינת ישראל, מתנוסס משפט אחד. זה כל הקישוט על הקיר הענק הזה. מי אמר את המשפט הזה? נשיא ארצות הברית? זה או אחר. זוכה פרס נובל לשלום? זה או אחר. מנהיג מדינה, הוגה דעות, לוחם חופש? לא ולא. אמר את המשפט הזה איש ירושלמי לפני כ-3,000 שנים. הוא הנביא ישעיהו, וכך הוא ניבא. וכיתתו חרבותם לעיתים, וחניתותיהם למזמרות. לא יישא גוי אל גוי חרב, ולא ילמדו עוד מלחמה. נבואה זו כידוע עדיין לא מקוימת. לעומת זאת, נבואה נוספת של הנביא ישעיהו כן מתקיימת, ובאו העובדים בארץ אשור והנידחים בארץ מצרים, וכולנו מתפללים, מקווים כי כשם שנבואה זו התקיימה, כך תתקיים נבואת וכיתתו חרבותם. אבקש ואתכבד להזמין את חבר ההגנה, לוחם ההגנה, גדליה שפיגל, להעלות את אבוקת הזיכרון. Yeah.
תודה רבה. אבקש להזמין את מר מנחם לייב, איש מושב נחלים, לשאת את תפילת האזכרה לזכר נרצחי האוטובוס שעבר פה והם נרצחו. אל מלא רחמים שוכן במרומים, אמצא מנוחה נכונה על כנפי השכינה, במעלות קדושים וטהורים כזוהר הרקיע מזהירים את נשמות נחמה זלוטובסקי הכהן, בת לאה וברוך דוד, שושנה מזרחי בת אליהו וחביבה, אסתר וייס בת אברהם, הירש סטארה בן שמואל, חיה ישראלי בת זיסל וישראל, אריך לוי בן יוליוס ולואיז, שלום יערי בן דוד ורעייתו דבורה יערי בת אלתר, שנהרגו על קדושת השם והארץ. בעבור שאנו מתפללים לעילוי נשמותיהם, בגן עדן תהא מנוחתם, לכן בעל הרחמים יסתירם בסתר כנפיו לעולמים, ויצרור בצרור החיים את נשמתם, אדוני הוא נחלתם, וינוחו בשלום על משכבם, ונאמר אמן. תודה רבה. נבקש ממר עלי ארז, אחיין של חיה ישראלי השם יקום דומה, מנרצחות האוטובוס מנתניה, לומר את תפילת הקדיש לזכר הנרצחים. יתגדל ויתקדש שמי רבה, בעלמה דיברה תיאורתה, וימליך מלכותה בחייכון וביומכון ובחיי דכל בית ישראל בעגלה ובזמן קריב ואימו עמה. יהיה שמי רבה מבורך לעולם ולעולמי עולמיהם. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי דקודשה בריך הוא. לאלה מן כל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה דאמירן בעלמה ואימו אמן. יהא שלמה רבה מן שמיה וחיים עלינו ועל כל ישראל ואימו אמן. עושה שלום במומיו הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואימו אמן. קינת דוד. ויקונן דוד את הקינה הזאת על שאול ועל יהונתן בנו, ויאמר ללמד בני יהודה קשת, הנך כתובה על ספר הישר, עצבי ישראל על במותיך חלל, איך נפלו גיבורים. אל תגידו וגת, אל תבשרו בחוצות אשקלון, פן תשמחנה בנות פלישתים, פן תעלוזנה בנות הערלים. הרי וגלבוע אל טל ואל מטר עליכם, ושדי תרומות, כי שם נגעל מגן גיבורים, מגן שאול, בלי משיח בשמן. מדם חללים, מחלב גיבורים, קשת יהונתן לא נסוג אחור, וחרב שאול לא תשוב ריקם. שאול ויהונתן, הנאהבים והנעימים בחייהם, ובמותם לא נפרדו, ונשארים קלו ומעריות גברו. בנות ישראל, אל שאול בחנה, המלבישכם שני עם עדנים
המלא עדי זהב על לבושכן, איך נפלו גיבורים בתוך המלחמה. יונתן, על במותיך חלל, צר לי עליך אחי יונתן, נעמת לי מאוד, נפלאת אהבתך לי מאהבת נשים, איך נפלו גיבורים ויובדו כלי מלחמה. הקרקע עליה מוצבת האנדרטה והרחבה שלפניה, שעליה אנחנו עומדים וחלקנו יושבים, הוקצתה על ידי המועצה האזורית חבל מודיעין. ראש המועצה האזורית חבל מודיעין, מר שמעון סוסן, רואה חשיבות עליונה בשמירת המורשת של המקום הזה, המעיד על פרוץ המלחמה. ידוע שברחבי שטחי המועצה האזורית נמצאים אתרים נוספים באתרי קרבות לאורך השנים ולאורך המלחמה. מר סוסן אינו מוותר על שום אתר קרבות, והוא מפתח ומטפח את כל אתרי הקרבות הללו. בשנה הזו אף סייע ודאג ומימן את הבאת האוטובוס שעומד פה לפנינו, זה שמשחזר את אותו אוטובוס הדמים שנפגע באירוע, וזאת לצורך הנצחה מושלמת של פרוץ המלחמה כאן בשטח המועצה האזורית. הוא מוכן היה להשקיע כספים למען ההנצחה המושלמת, כאמור. אני אתכבד להזמין את מר שמעון סוסן, ראש המועצה האזורית חבל מודיעין, לשאת דברים. מכובדיי כולם, לוחמי ההגנה, בוני הארץ, מייסדי הארץ שאני רואה כאן, באמת, אני נרגש לראות אתכם כאן, יחד עם התושבים שנמצאים כאן מכל קצוות הארץ, בני משפחות, וכמובן בני הנוער שנמצאים כאן ומרגשים אותנו. בעצם אנחנו חווים חוויה ומחדשים ומטפלים במקום שלדעתי לא היה בו תשומת לב נכונה. האשמה היא שלי ושל כולנו, ככה אני מרגיש. עד שהגיע לכאן, או הגיע אליי, מר אברהם דוידסון, שיושב כאן ממזור, שמחר הוא חוגג 90, וזאת הזדמנות למסור לו את ברכותינו. שנים רבות וטובות, אברהם יקירי. והסב את תשומת ליבי בצורה ישירה, בלתי אמצעית, שהמקום שנמצא כאן למרגלות נחלים, שהוא היה המקום חשוב מאוד לדעתי בהיסטוריה של עם ישראל, של תקומת ישראל, לא מקבל את החשיבות שהוא צריך היה לקבל. היה פה, כמו שאמרו, סוג של עמוד שנכתב בו משהו, שלט קטן ולא ראוי. היום אנחנו מתקנים, אברהם, לך ולכל לוחמי ההגנה ולכל האנשים שמסרו את נפשם, ובטח לזכרם המכובד של האנשים שמסרו את נפשם ונפלו כאן לטובת העם, לטובת תקומת ארץ ישראל. מכובדיי, לפני 75 שנים, ב-29 לנובמבר, ב-1947, הצביעה העצרת הכללית, כפי שציינו כאן, של האומות המאוחדות, בעד התוכנית לחלוקת ארץ ישראל, החלטה שהובילה להכרזה על המדינה. והנה, שעות אחר החלטת האום, החלה מלחמת השחרור, והיא החלה כאן. אנחנו נדגיש את זה ונמשיך להדגיש את זה, ואנחנו מצווים לעשות את זה, לדעתי, לכל הדורות, כי זה חשוב. כאן היו העיריות הראשונות שאיתם נפתחה המלחמה, לא לשמחתנו, לצערנו, אבל זה כאן היה. ואנחנו מתכוונים לשמור על המסורת של להזכיר ולזכור את האנשים ששילמו כאן וחרפו את נפשם.
בחודשים האחרונים היה צוות מופלא של אנשים שנמצא כאן איתנו, חלקם הגדול כמובן בראשותה של מנכ"לית המועצה איילת כהן. יש את החברים שהיו כאן איתנו וסייעו ולקחו לעצמם לבוא ולדחוף את המקום הזה. אז אני רוצה כמובן להודות לחברים, ליוחנן לייב, לאילן קופרשטיין, כמובן שיש צוות מופלא של אנשים שנמצא תמיד איתנו, כן? לא זה, ועוזרים ומסייעים, והם הגיעו לכאן, ובעצם אתם רואים פה את התנועה שדחפו גם להביא את האוטובוס לכאן וגם להעמיד אותו וגם להעמיד את המקום בצורה שתהיה יאה, שתכיל יותר אנשים ויותר מקומות. אז אני שמח שאנחנו מבצעים את זה כאן. אני רוצה להודות לכם, לצוות ולצוות, לצוותי המועצה שעזרו וסייעו לקדם את המקום. יש לנו עניין, נמצא איתנו כאן מנכ"ל המועצה לשימור אתרים, עמרי שלמון, שהוא והצוות שלו יהיו איתנו וילוו אותנו להמשיך ולקיים את המקום, להקים מקום יאה ונאה מכובד, שיקח גם את גם האוטובוס שעומד כאן, אבל גם יקיים שביל שיקח אותנו למבנה שנמצא במרחק של כ-200-300 מטר מכאן. זה מבנה טמפלרי שיש לנו עניין לקשור. בעצם משפחת אבו קישק, שהיו אלה שפרעו, היו הפורעים, חיו פה בשקט ובשלווה, כך סיפר לי דוידסון, עד שהם החליטו להתפרע ביום הזה ולפגוע. ואנחנו צריכים לזכור את האירוע הזה, לזכור אותו. אגב, אנחנו רואים אירועים דומים גם כיום לצערי, אבל אנחנו מלאים לזכור את האירוע הזה ולהזכיר אותו ולשמר את המבנים שהיו פה, לשמר את ההיסטוריה שהייתה כאן. אני רוצה לסכם את האירוע ולא רוצה לנאום לכם נאומים רבים. א', להודות לכל העושים במלאכה, להודות למייסדי הארץ ובוניה, להודות לחברים שנמצאים מההגנה, שמלווים אותנו גם בעיקר מפתח תקווה. ציינתם פה האנשים שמובילים את האזכרות, את התזכורת למשפחות, ועושים עבודת קודש. זה חשוב ביותר, אני רואה את זה גם במקומות האחרים. סך הכל אנחנו יכולים לומר היום, 75 שנים אחרי ההכרזה של המדינה, ואוטוטו אנחנו חוגגים 75 לקום המדינה, אנחנו נאמר שיש לנו מדינה לתפארת, חזקה ועוצמתית, עם כל המחלוקות שיש, חזקה ועוצמתית, וטוב שכך. יש לנו כמובן את הדור הצעיר שנמצא כאן ואנחנו סומכים עליו. כן, ברור. אילן קופרשטיין מזכיר לי שאת האיש המרכזי שנמצא בכל מקום, אני שכחתי מלהזכיר כי לא קראתי בדף. אז דני פרל, דני, מחיאות כפיים, דני. אתה מעל כולם שמתנדב, אני כאן אציין אותך, שאתה מתנדב בכל מקום ומקום, לא רק במועצה, גם בארץ. אותך שכחתי, ראית? אבל אתה... יישר כוח לך, דני. אשריך, אתה והילדים שלך והמשפחה שלך, אנחנו יודעים שאתה עושה ימים כלילות, וגם פה תמשיכו להיות כאן. אני אומר, יש לנו מדינה שאנחנו יכולים להיות גאים בה, פורחת, משגשגת, אמרתי עם כל המחלוקות נמשיך, יש לנו דור צעיר נפלא שאנחנו סומכים עליו שימשיך את המסע הזה. אנחנו נמצאים פה, חלקנו נמצאים יותר מבוגרים, אנחנו המתבגרים, סומכים על הצעירים שיקחו את המושכות ויובילו גם במקומות הללו, אבל גם במדינה בכלל, שתמשיך לפרוח ולשגשג. זוהי חובה שלנו, אבל זאת גם חובה העניין של המורשת. כאן מה שאנחנו עושים, המורשת היא פעולה שחובה להזכיר ולזכור את זה, וזה חלק מהמורשת שלנו כאן, בנחלים, גם במקומות אחרים. אני עומד כאן ומביט כל פעם שאני בא על שמות הנופלים, ואני מאחל לנו שנהיה ראויים לקורבן שלהם, ונמשיך לפתח את הארץ ולהסתגשג איתה ולהיות ראויים למדינה החשובה הזאת. תודה רבה לכולם, יישר כוח.
כפי שכבר נאמר וידוע לנו שהיום זה ה-29 בנובמבר, לפני 75 שנים, ב-1947, התקבלה החלטת העצרת האומות המאוחדות בדבר הקמת מדינה יהודית. אבקש מהנערה נועם בקר, בת מושב נחלים, לספר לנו את נוסח ההחלטה, מה היא אמרה בדיוק. יהודי בארץ. בתמיכת יהדות העולם נשא פרי. לאחר שנים של ההפלה, התיישבות באזורים מסוכנים, מאבק מזוין, הסברה ומאמצים דיפלומטיים, השיגה התנועה הציונית את מטרתה המדינית. בתזיין בכסלב, תשח, 29 בנובמבר 1947, החליטה עצרת האום ברוב של שני שלישים על חלוקת הארץ לשתי מדינות והקמת מדינה יהודית. תוכנית החלוקה. חלק אחד. החוקה והממשל העתידיים של ארץ ישראל. א. סיום המנדט, חלוקה ועצמאות. 1. המנדט על ארץ ישראל יותם בהקדם האפשרי, ועל כל פנים לא יאוחר מיום 1 באוגוסט 1948. 2. החיילות של מעצמת המנדט יוצאו בהדרגה מארץ ישראל, באופן שתושלם הוצאתם בהקדם האפשרי, ועל כל פנים לא יאוחר מיום 1 באוגוסט 1948. מעצמת המנדט תודיע לוועדה, הרבה ככל האפשר קודם למעשה, את דעתה לסיים את המנדט ולפנות כל אזור ואזור. מעצמת המנדט תתאמץ כמיטב יכולתה להבטיח ששטח מסוים בתחום המדינה היהודית, ובכלל זה נמל ים סביבתו, שיש בהם כדי ספיקה לעלייה ניכרת, יפונו בתאריך מוקדם ככל האפשר, ועל כל פנים לא יאוחר מיום 1 בפברואר 1948. 3. מדינות עצמאיות, יהודית וערבית, והמשטר הבינלאומי המיוחד לקריית ירושלים, יוקמו בארץ ישראל שני חודשים לאחר שיושלם פינוי החילות של מעצמת המנדט, ועל כל פנים לא יאוחר מיום 1 באוקטובר 1948. גבולותיהן של המדינה הערבית, המדינה היהודית וקריית ירושלים, יהיו כמתואר בחלקים 2 ו-3 של התוכנית. 4. התקופה שבין קבלת העצרת את המלצתה בשאלת ארץ ישראל לבין קביעת העצמאות של המדינת הערבית והיהודית תהיה תקופת מעבר. מתוך החלטת עצרת האום מספר 181, ט"ז בכסלב תש"ח, 29 בנובמבר 1947. תודה לך נועם. גוף מרכזי במדינת ישראל אמון על שימור המורשת ואתרי המורשת של המפעל הציוני. זה המפעל שהקים את מדינת ישראל. הגוף הזה, המועצה הארצית לשימור אתרי מורשת, אף מיקם את משרדיו במקום שבו הכל התחיל, כאן בארץ ישראל, והוא מיקם את משרדיו במקווה ישראל. היה זה מוסד חינוכי חקלאי שהוקם לפני כולם, לפני אם המושבות פתח תקווה, לפני הקמת המפעל הציוני. במקווה ישראל ביקר בנימין זאב הרצל בביקורו בארץ ישראל. אתכבד להזמין את מר עמרי שלמון, מנכ"ל המועצה הארצית לשימור אתרים, עושה ימים כלילות, כמעט הייתי אומר, 24/7, כדי לשמר את המורשת. בבקשה. אתה מתכנן, אתה לא עוזר. טוב, ערב טוב. אני ככה תוהה, הבוקר יצאתי מעמק הירדן, קיבוץ גשר שאני נולדתי בו ואני חבר בו, ושהוא היה במוקד מלחמת העצמאות ובלם למעשה התקפה של הצבא הירדני ואחר כך התקפה של הצבא העיראקי עם קומץ חברים. אחר כך גלשתי דרך בקעת הירדן היפהפייה והמוריקה עם היישובים היהודיים של אורכה, ואז עליתי לירושלים, והייתי בירושלים שלא צריך פה לאף אחד לומר מה המשמעות שלה, ישיבות ותקציבים, הדברים היומיומיים שאנחנו נתונים בהם בארץ הזאת, ואז גלשתי לשפלה והגעתי לכאן. אני חושב
חושב שהערב הזה יש לו אולי שלושה צירים מרכזיים. אחד זה הנופלים, שמזכירים לנו תמיד את המחיר הבלתי נתפס לעתים ששילמו הנופלים במלחמת העצמאות, וכאן מדובר ממש עוד לפני, כמעט במאורעות, לתוך המלחמה עצמה של 14 במאי. בדיוק אז הותקפה גם גשר על ידי הצבא הירדני. והמחיר הזה הוא, אמרו פה עצוב, כן, הוא גם, הוא עצוב, זיכרון, הוא חלק מהזיכרון הלאומי. ואז אני מסתכל כאן על הציר השני, וזה ותיקי הגנה, ותיקי הלוחמים, המייסדים של היישובים כאן, החקלאים ואחרים. ויש לדבר הזה מושג אחד, שאנחנו מצדיעים לנופלים ומצדיעים לנשארים, ומאחלים כמובן חיים ארוכים ובריאות. הציר השלישי, שככה עלה בדעתי לציין אותו, זה בני הנוער והכביש הזה. וראש המועצה האזורית האהוב שלכם, הוא אהוב במועצה לשימור אתרים מאוד, גם מוערך וגם אהוב, עושה פה עבודה יוצאת מגדר רגיל. זה ציר ההמשכיות, הנוער והכביש הסואן הזה שנוסע כאן. זאת למעשה התשובה לנופלים והחיזוק של המייסדים והלוחמים במלחמות ישראל. וכשכל הדבר הזה, כפי שאמר ראש המועצה, מייצר איזה קונגלומרט, תלכיד אחד, אנחנו למעשה רואים פה מדינה פורחת, קיימת, בועטת, מייצרת, ממציאה, אור לגויים, שמעבר לכותרות בעיתונים, ואני אומר לכם, כמועצה לשימור אתרים, אנחנו מטפלים בארץ ישראל היפה ובכל הארץ. והדבר הזה הוא סוג של פאזל, סוג של מצרפת, שנותן את התחושה האדירה הזאת והגאווה, גאוות היחידה הזאת במדינה שלנו ובעיקר באנשים שלנו. כשהגעתי לכאן וקרא לי שמעון, אגב לא הייתי אמור להיות כאן כי הייתה איזו ישיבה בירושלים, המזכירה שלי כתבה 16, אמרו לה 6, כתבה 16 וזה לא לתת לי גיבוי. קשרתי הבוקר לשמעון, די ככה רעדתי ובפחד כי אין לו אצל שמעון, סוסן, ואמרתי תראה ככה, הוא מרגיש שאני מגמגם, ואז הוא תקף, הוא ראה את החולשה והוא תקף, אמר מה אתה מדבר, קודם כל זה בשש, הוא שינה תוך שנייה את השעה, ואין מצב שאתם כמועצה לשימור לא מגיעים ואתה לא מגיע באופן אישי. וכמובן נצדעתי, אמרתי לו המפקד, ואנחנו כולנו כאן. וקדם כמובן לטקס כאן היום פגישה שהייתה לנו בחול המועד, סוכות. קרא לי טל, מנהלת המחוז, ומיכל, אמרו אתה חייב לבוא, ובלוז לא הסתדר לאף אחד, אמרנו חול המועד. זה תקופה שהאתרים שלנו פתוחים, ואנחנו פוגשים אתכם בהם, ואנחנו מסתובבים. באנו פה לישיבה קצרה, כל אחד נאם איזה נאום, שמעון חתך, והחלטנו שאנחנו מצטרפים לעגלה הזאת, החשובה הזאת, של המורשת. והמועצה, כמו ב... איך אומרים? כבדרך של חיבורים והתאמת רקמות והתאמת DNA, כמובן שאמרנו אנחנו מצטרפים, ואך טבעי הוא שאנחנו נמשיך ונפעל כאן. שמעון כבר נתן תוכנית עבודה, אתם מכירים אותו. המועצה לשימור אתרים מעורבת ותהיה מעורבת יותר בעוגן הזה שפה מוקם, בצומת הזה, כי הוא אולי הסיפור מהחשובים שקרו במדינה, והוא לכל האלפים שעוברים כאן ביום, וכל אחד רואה ומצלם, וחלק גם הולכים אחר כך לגוגל וקוראים ומתעניינים, וכבר יש קבוצות שמגיעות לכאן. אין מחיר חשוב יותר שעלינו לשלם על מנת שהמקום הזה, כמו מקומות רבים אחרים בארץ, יחיו. אז המועצה לשימור אתרים שותפה, אנחנו נענים לפנייתו של ראש המועצה, אנחנו מודים לצוות הנפלא של ראש המועצה האזורית, אני מודה לאנשי המועצה לשימור אתרים שנמצאים איתנו כאן, שהם ישגיחו עליי, ואנחנו ביחד נעשה דברים נפלאים של שימור המורשת, חיזוק המורשת למען הדורות הבאים, וגם במקום הזה, גם בנקודה הזאת,
וזאת התחייבות שאנחנו אוהבים לתת וקל לנו לתת. אז תהיו ברוכים, הרבה בריאות, אני באמת מצדיע לכם בשם המועצה לשימור אתרים, תודה והמשך ערב אמן. אשר הניח את התשתית להקמת מדינת ישראל בתחום הביטחוני, בתחום ההתיישבותי, על ידי הקמת יישובים ושמירה עליהם, וכן בתחום העלייה על ידי תפעול מפעל ההעפלה לארץ ישראל. וכל זאת למרות התנגדות הבריטים לכך. אבקש להזמין את עורך דין אלי אשרי, יושב ראש ארגון חברי הגנה בפתח תקווה, לשאת את דברים. בבקשה. ממש נרגש לראות את כל הקהל הגדול הזה שנמצא כאן. כל הכבוד לכם שהגעתם, לקחתם את הסיכון שאולי אפילו ירד גשם, אבל הנה עזרו לנו מהשמיים, אין גשם, ותודה רבה לכם. ראש המועצה האזורית חבל מודיעין מר שמעון סוסן, ראש עיריית פתח תקווה עורך דין רמי גרינברג, שלצערי אני עדיין לא רואה אותו, מנהל המועצה לשימור אתרים מר עמרי שלמון, נציגי המחתרות האצ"ל והלח"י, חברי ההגנה, דור ההמשך וקהל נכבד, הרשו לי לומר ולציין כי אתם נמצאים באחד האתרים המשמעותיים ביותר בחייו של העם היהודי, בכיכר בו מוצבת האנדרטה לזכר ההחלטה המכוננת של האום מ-29 בנובמבר 1947 על הקמתה של מדינה יהודית לאחר 2000 שנות גלות. המאה ה-20 בכללותה התבטאה במספר ניסים לעם היהודי, שתחילתה בחזונו של הרצל על הקמת מדינה יהודית בארץ ישראל, המשכה בהצהרת בלפור מ-1917, ולאחריה החלטת האום מ-29 בנובמבר 47 על הקמתה בפועל של מדינה יהודית, וניצחוננו מעבר לכל הסיכויים במלחמת העצמאות כנגד צבאות של שבע מדינות ערב שהיו מחומשים היטב. כשהגדרתי את ההחלטה מ-29 בנובמבר 47 בגדר נס, עליי להסביר מדוע היה פה נס. ובכן, המצב ב-47 היה עד מספר חודשים שלפני ההצבעה ששתי המעצמות המובילות, רוסיה של סטלין וארצות הברית של טרומן, לא היו בעדנו. הם משכו אחריהם את כל הארצות שהיו תלויות בהם לעמדה שלילית. לאחר מכן גישתם השתנתה מטעמים שונים, והם שיתפו פעולה על אף המלחמה הקרה שהייתה במלוא עוזה ביניהם, ועדיין לא הובטחה הצבעה חיובית עבורנו באום. גם בתאריך ה-27 לנובמבר, אני חוזר, 27 בנובמבר, שנקבע להצבעה, לא היה ביטחון להשגת רוב בעדנו. ואז באה דחייה של יומיים להצבעה שנקבעה ב-29 לנובמבר, והגלגל התהפך לטובתנו וזכינו לרוב של שני שליש בהצבעה באום על הקמתה של מדינה יהודית. האם זה לא נס? וכחודל הנס, כך גודל השמחה שפשטה בעם היהודי שבפלסטינה. הערבים שלא קיבלו את החלטת האום הפעילו כבר למחרת כנופיות של פורעים לפגיעה בתחבורה שלנו, ותקפו כאן במקום הזה
שני אוטובוסים שיצאו מחדרה ונתניה לירושלים והרגו שבעה יהודים ששמותיהם מצוינים כאן. פעולה זו הוכרזה על ידי המדינה כתחילתה של מלחמת העצמאות. לאור חשיבות מכלול האירועים והנס של שנת 47, אני פונה למועצה המקומית של חבל מודיעין והעומד בראשה, וכן למועצה של שימור אתרים, לשתף פעולה, לפתח את המקום, ליקרו ולהביאו למצב בו תיירים ואזרחי המדינה יבואו בהמוניהם לכבוד המקום הזה. התוכניות רבות והדבר בידכם. ולחבריי מארגון ההגנה של סניף פתח תקווה, שתמכו ביוזמתי להקמת האנדרטה היפה הזו, ובמיוחד ליוחנן לב ממושב נחלים, ליושב ראש ועדת האירועים שלנו אריק מרקוס, ולמנחה הטקס דוקטור חיים מייטליס, תודה רבה והיו ברוכים כולכם. תודה. עיריית פתח תקווה מסייעת באופנים שונים לאורך כל ימות השנה לפעילות ארגון ההגנה בפתח תקווה. ראש העיר, עורך דין רמי גרינברג, רואה חשיבות עליונה להנחלת המורשת ההיסטורית של פתח תקווה ובכלל של ארץ ישראל לדורות הבאים. לצורך כך הוא מסייע ביד נדיבה. אבקש ואתכבד להזמין את עורך דין רמי גרינברג, ראש העיר פתח תקווה, לשאת דברים. ערב טוב, ואנחנו פה מגיעים לטקס מדי שנה. אני חייב לציין, לשבח את מועצה אזורית חבל מודיעין ואת ידידי ראש המועצה מר סוסן, שבאמת קודם כל פיזית חל פה שדרוג משמעותי, וזה חשוב, אבל לא רק פיזית, גם מבחינת המשתתפים. מדי שנה יש פה, נקרא לזה, 1.5 מיליון משתתפים, והיום ברוך השם אני רואה פה שיש פה קהל רחב ונרחב, וזה בהחלט תעודת כבוד למועצה, וכמובן גם לחברים מארגון ההגנה וכל ידידי חיים מייטליס וכל הצוות שלהם, שבאמת, של חברי ההגנה ואלי אשרי וכולם, שבאמת הם משוגעים לנושא למען כולנו. וכל הנושא של המורשת והזכרות והשימור וכל הדברים החשובים האלה שהם השורשים שלנו, בלי אותם אנשים שכל השנה בהתנדבות מלאה פועלים ועושים ומקדמים ומתזכרים ודוחפים ומשלבים אותנו בנושא, הדברים האלה לא היו קורים. והדברים האלה חשובים, הם מה שנקרא בנפשנו, קודם כל, כי באמת מגיע לכל אותם גיבורים, לכל אותם אלה שתרמו, ולצערנו גם רבים ששילמו בחייהם לתקומת המדינה, להגנת המולדת, להפרחת היישוב הציוני במדינת ישראל עוד לפני המדינה וגם בתחילת המדינה, עם כל הקשיים וכל המאמורות וכל הפוגרומים וכל האויבים, אנשים עם המון אידיאולוגיה והמון אהבת עם ישראל וארץ ישראל לא ויתרו ועשו את מה שצריך לעשות בידיעה שיכול שגם ישלמו בחייהם. קודם כל חייבים להם את זה, לספר את הסיפור שלהם ולהזכיר את המורשת שלהם ואת הזיכרון שלהם שנים לדורות הבאים, כדי שזה באמת, זה בזכות, זה לא בחסד, זה בזכות, כי גם בזכות אותם מעשים שלהם אנחנו כאן קיימים ומתקיימים במדינה שלנו. ודבר נוסף, זה גם לא רק לזכרם ולכבודם ולסיפור שלהם ומורשת שלהם, אלא גם למען העתיד של מדינת ישראל ולמען הדורות הבאים. אני אומר את זה בכל פעולת הנצחה, ופתח תקווה הם המושבות שמציינת את השנה 144 שנים. יש המון מורשת, המון אתרים לשימור, המון אישים ונשים שתרמו ופעלו רבות למען הציונות, למען העבודה העברית, למען השמירה העברית, למען כל הערכים שאנחנו, אתם מכירים חלקכם פה באופן אישי, ואנחנו למדנו את זה בהיסטוריה. אנחנו צריכים ללמוד מהמורשת שלהם, לקחת את הערכים שעליהם הם התחנכו, גדלו ופעלו, ולהנחיל את זה בדורות הבאים. כי האתגרים שאיתם התמודדו דור המייסדים, נכון, אז זה נראה אולי קשה, אין מדינה, אין צבא, והעולם אולי זה נראה יותר בטוח, אבל האתגרים לא נהיים יותר קלים משהיה להם. האתגרים נהיים יותר מאתגרים, יותר קשים, אויבים יותר נחושים, יותר משוכללים, יותר רבים. אנחנו רואים את זה יום-יום, שעה-שעה, גם לפני קום המדינה וגם ב-75 שנים מאז שהמדינה קמה, ואין יום שאנחנו לא
לא, לצערנו, לא שומעים על אירוע כזה או אחר, או אפילו על חללים כאלה ואחרים, כמו החללים שפה אנחנו היום בטקס כאן, אלא באמת, ולכן, כדי שיוכלו להתמודד עם זה, גם הדור שלנו, גם הדורות הבאים, הם צריכים לא רק את הכלי, לא רק את ההייטק, לא רק את האמצעים, לא רק את הטכנולוגיה, קודם כל את הרוח. קודם כל את הרוח בלב, בנשמה, בראש, את האהבה, את הרצון, כי ברגע שיש את הרוח, כל היתר מסתדר. שיהיה את הטכנולוגיה הכי חזקה, אם אין את מי שעומד מאחורי הטכנולוגיה, שהוא מאמין בזה, שהוא מוכן באמת כמו אותם מייסדים לבוא ולעשות, אפילו להקריב את עצמו למען המדינה והכלל, שום דבר לא יעזור. אנחנו רואים מדינות הרבה יותר גדולות מאיתנו, כמו אוקראינה, שגם לא מדינות חלשות, עם אמצעים ועם צבא וכל, ולראות איך בכמה חודשים מיליוני פליטים, הכל נחרב. אנחנו מתמודדים עם אתגרים הרבה יותר קשים, עם סכנות הרבה יותר מהותיות והרבה יותר אקוטיות. ולכן המורשת הזאת, בהנצחות האלה, בהזכרות האלה, הן גם לזכר אותם נופלים וגם לזכר אותם מאורעות, אבל בעיקר כדי להנחיל את זה בדורות הבאים. וכמו שאמרתי בהתחלה, יש פה באמת תעודת כבוד שיש פה המון משתתפים, אבל התעודת כבוד היותר חזקה, שבעזרת השם בשנה הבאה יהיה פה כמות כפולה, שהחצי הנוסף שיבוא זה חבר'ה צעירים, נוער, מבתי ספר, מתנועות נוער, במקומות האלה, כדי שילמדו ויתחברו, כי זה מה שנקרא בקיומנו בנפשנו. אז שוב אני רוצה להודות לכל המועצה האזורית חבל מודיעין, ראש המועצה וכל הצוות שלו על השדרוג ועל העשייה, ולכל ותיקי ההגנה ופתח תקווה בכלל, והאזור וכל ארגוני המחתרות שפה משתתפים, על כל הפעילות שהם עושים כל השנה, שכמו שאמרתי, שזכרם של כל הנופלים יהיה ברוך, ומורשתם ודרכם תהיה לנגד עינינו תמיד, כי זה הקיום שלנו. תודה, ראש העיר פתח תקווה. אירוע זה, לצד היותו מציין את החלטת האום, האירוע מציין גם את פרוץ מלחמת העצמאות, וזה כבר אמרנו כמה וכמה פעמים, שכאן במקום הזה נורו היריות הראשונות למחרת החלטת האום, ובעקבות יריות אלו נרצחו 8 גברים ונשים. אלו הנרצחים הראשונים של מלחמת העצמאות. מכאן אנו מבינים שמדינת ישראל לא ניתנה לנו על מגש של כסף. אבקש להזמין את הנער עומר שטרית, בן מושב נחלים, לקרוא בפנינו את הפואמה הידועה של נתן אלתרמן, מגש הכסף. בבקשה. מגש הכסף, נתן אלתרמן. והארץ תשקוט, הן שמיים מודמת, תעמם לאיתה על גבולות השנים. ואומה תעמוד, קרועת לב אחמשמת, לקבל את הנס האחד אין שני. מלטקס תיקון, תקום למוסר ועמדה. תרם יום, אותה חג ואימר. אז מנגד יצאו נערה ונער, ואת את יצדו הם אל מול האומה. לובשי חול וחגור וכבדי נעלן, בנתיב יעלו הם הלוך ואחרש. לא החליפו בגדם, לא מחו את במים, את עקבות יום הפרך וליל קו האש. עייפים עד בלי קץ, נזירים ממרגוע, ונוטפים תללי נעורים עבריים. דום השניים יגשו, ועמדו לבלי נוע, ואין נוט אם חיים הם או אם יבואים. אז תשאל האומה שטופת דמע וקסם, ואמרה, מי אתם? והשניים שוקטים. יענו לה, אנחנו מגש הכסף שעליו ניתנה לך מדינת היהודים. כך יאמרו ונפלו לרגלה עוטפי צל, והשאר יסופר בתולדות ישראל. תודה רבה. הנחת זרים. זר המועצה האזורית חבל מודיעין לוקחת חלק משמעותי בארגון האירוע. אבקש להזמין את מר שמעון סוסן, ראש המועצה האזורית חבל מודיעין. בבקשה. עיריית פתח תקווה, מבקש מכבוד ראש העיר להניח את הזר.
זר המועצה הארצית לשימור אתרי מורשת. הגברת טל בינון, מנהלת מחוז המרכז של המועצה הארצית לשימור מורשת. זר המשפחות השכולות, נבקש ממר עלי ארז, בן המשפחה, בן אחת המשפחות שנרצחה, אישה נרצחה, הדודה שלו נרצחה, לכבד את האירוע בהנחת הזר, בבקשה. ואחרונים חביבים, זר ארגון חברי ההגנה בפתח תקווה, נבקש מיושב ראש הארגון מר אלי אשרי ואת מר אריק מרקוס, ראש הוועדה לארגון האירועים שלנו שעומד מאחורי האירועים, בבקשה. כזכור, ההתכנסות והאזכרה הנערכת כאן היום הינם לזכר נרצחי האוטובוס מנתניה. ההחלטה כידוע התקבלה בשבת 29 בנובמבר. ביום ראשון 30 בנובמבר, למחרת ההחלטה, יצאו שני אוטובוסים לירושלים, האחד מחדרה והשני מנתניה. בדרך הם נפגשו ועקפו זה את זה לחילופין. מצומת שכיום נקרא צומת גנים, האוטובוס מחדרה הוביל, ובהגיעו לכאן נפתח עליו מתח יריות, מהם נהרגה אחת הנוסעות. והיו כמובן כמה נפגעים. האוטובוס מנתניה שנסע אחריו במרחק של 3-4 דקות לא ידע על מתח היריות שהאוטובוס מחדרה קיבל. הוא המשיך בדרכו, הנהג אריה אלר הבחין בשלושה עטויי כפיות וחשב שהם רוצים לעלות, הם הושיטו יד, כן, מתוך כוונה לעלות. הוא עט את נסיעתו ובהתקרבו עליהם פתחו באש. האוטובוס נעצר, הם עלו לאוטובוס. בדרך הם ירו בעוד שניים שהספיקו כבר לרדת. באוטובוס ירו על הנוסעים. חמישה מהם נרצחו ורבים נפצעו. אנו כאן במעמד הזה חונכים את הצבת האוטובוס המדמה בדיוק את אותו אוטובוס ההוא, למען יראו וילמדו, והוא הגיע לכאן הרבה בעזרת המועצה האזורית חבל מודיעין והמועצה הארצית לשימור אתרי מורשת, שתמכו וסייעו ומימנו את הדבר הזה. טרם נעילה אבקש שנצא מכאן בקריאה נרגשת של המועצה האזורית חבל מודיעין, עיריית פתח תקווה, המועצה הארצית לשימור אתרים וארגון ההגנה, שלממש לממשלת ישראל, שכן אנו נמצאים במרכזו של מקום שבו מציינים את החלטת האום בדבר הקמת מדינת ישראל, כמו גם את המקום שבו החלה המלחמה. המחלף הנמצא כאן בסמוך מצפון לנו קרוי בשם השכונה שסמוכה אליו. אנו קוראים לממשלת ישראל, משרד התחבורה, להעניק למחלף זה את השם מחלף כ"ט בנובמבר, שם המבטא את שני האירועים אשר אחד מהם היה כאן. אנחנו קוראים לכל אנשי הציבור שנמצאים פה, ראש המועצה האזורית, ראש העירייה, ראש המועצה הארצית לשימור אתרים,
לצאת איתנו בקריאה ולקבע את שמו של המחלף למחלף כ"ט בנובמבר. לפחות אנחנו נאמר מעתה מחלף כ"ט בנובמבר. בטרם חתימה, אי אפשר שלא להודות לאנשים שעשו. אז ראשי הגופים, ראש המועצה האזורית, ראש העירייה וכו' תרמו את חלקם, אבל מאחוריהם עומדים אנשים. אז ראשונה, הגברת איילת כהן, מנכ"לית המועצה האזורית חבל מודיעין, המתנדבים דני פרל ויוחנן לייב, אילן קופרשטיין, תמר חדד, מיתר שוורץ וגוגי עידן. אלה אנשים, והיו עוד רבים אחרים, אבל קצרה העירייה וקצר הזמן מלהזכיר את כולם. היה איש מבוגר פה שרצה להגיד, כן, בוא. איש מבוגר שרצה לומר כמה מילים. הדברים האחרונים שעכשיו נאמרו מייתרים כמעט את מה שבאתי להגיד, כמה שאני יודע אין 29 לנובמבר, יש כ"ט בנובמבר. אני מכיר את האירוע מהיום הראשון, דובר על כ"ט בנובמבר ולא 29 בנובמבר. זה מה שצריך להיזכר ולהישמר. תודה רבה. אברהם דוידסון, שאיך אומרים, שיגע את כולם לאורך שנים ארוכות עד שהמקום קרם עור וגידים. אנחנו נחתום כמקובל בהמנון הלאומי, התקווה. בבקשה. כל עוד בלב הטקס. כל הציבור מוזמן להרצאה לערב עיון בבית דני שבמושב נחלים, הסעה, אוטובוס עומד לרשותכם, וכולם כאמור מוזמנים. תודה שהגעת.